בהתחלה, החיים בדירה החדשה היו נסבלים. הביאו לו מחשב חזק, אוכל, בגדים, ספרים, אפילו מכשירי כושר קטנים. הוא עבד כל יום. המשימות נהיו מורכבות יותר. מוסדות ממשלתיים, בנקים, חברות אנרגיה, מערכות במדינות שהוא מעולם לא ביקר בהם. אבל הכל נעשה דרך מסך, מרחוק, בשקט. אלכסיי לא ראה את האנשים שנפגעו, וזה הקל עליו. הוא יכל להעמיד פנים שאין כאלה. אבל עם הזמן, משהו התחיל להישבר. הכסף כבר לא ריגש אותו. האוכל כבר לא היה טעים. המחשב שהיה פעם כל עולמו, הפך לכלוב. הוא התחיל להתגעגע לדברים הכי פשוטים, לקול של אמא שלו במטבח, לריח של מרק חם, לשלג שבחוץ, אפילו למדרגות השבורות בבניין הישן שלו. כל ערב הוא היה מסמן עוד יום שעבר. עוד 4 חודשים, הוא אמר לעצמו. אחר כך עוד חודש, ואז רק עוד שבוע. ביום שבו השנה נגמרה, הוא ישב מוכן. הוא ציפה שמישהו ייכנס להגיד לו שזה נגמר, אבל במקום זה הגיע מייל חדש. משימה נוספת. סיימתי, ענה אלכסיי. שנה, אמרתם שנה. במייל שקיבל נכתב, רק עוד משימה אחת בבקשה. השקט שחזר לחדר היה קר יותר מכל חורף שאלכסיי הכיר. מאותו יום, כל משימה הפכה לאחרונה. רק עוד אחת, אחר כך נדבר, אתה קרוב לסיום. וככה עברה עוד שנה. עד שיום אחד, אלכסיי החליט לבדוק מי האנשים שמחזיקים בו כמו אסיר. בלילות, בין משימה למשימה, הוא התחיל לחפש בתוך המערכות הפנימיות שלהם, לאט ובזהירות, בלי להשאיר סימנים מיותרים. ומה שהוא מצא, שינה את הכל. בהתחלה, אלה היו מסמכים עם התמונה שלו, אבל השם לא היה שלו. תעודת לידה, תעודת זהות, פרטים אישיים, כתובת, עבר חדש, אדם חדש. ואז הוא מצא מסמך אחר, תעודת פטירה, עם השם האמיתי שלו, אלכסיי פטרוב, תאריך פטירה, חתימה, חותמת רשמית. הוא קרא את השורה שוב ושוב, ואז מצא את ההתכתבות, הודעה שנשלחה לאמא שלו, הודעה רשמית, קרה ויבשה. גברת פטרוב, הבן שלך נפטר בתאונת עבודה. אלכסיי קם מהכיסא לאט, החדר הסתובב סביבו. הוא ניסה לנשום אבל לא הצליח. לא יכול להיות. הוא גלל עוד. היו שם פרטים על תאונה מזויפת, על גופה שלא באמת הייתה שלו, על שקר שנבנה סביבו. הם לא רק לקחו אותו, הם מחקו אותו. וגרוע מכל, אמא שלו חשבה שהוא מת. ובאותו הרגע, כל הכסף בעולם הפך לאבק. אלכסיי התיישב על הרצפה, נשען על הקיר והחזיק את הראש בידיים. הוא לא בכה בקול, רק ישב שם, כאילו מישהו קיבה בתוכו את האור. ולראשונה הוא הבין, הוא לא עובד בשביל חברה, הוא לא עובד בשביל ארגון, הוא עובד בשביל אנשים שאין להם גבולות. הוא היה הכלי שלהם. באותו לילה, אלכסיי קיבל החלטה נוספת, הפעם לא בשביל כסף, אלא בשביל חיים. הוא חזר לעבוד, לכאורה. מבחוץ, הוא שוב היה אותו אלכסיי, שקט, יעיל, ממושמע, אבל בפנים, כל מהלך שלו השתנה. במקביל למשימות הוא התחיל לאסוף. שמות, כתובות, חשבונות, התכתבויות, מסמכים, קשרים, כל ראיה שיכולה להפיל אותם. הוא בנה לעצמו ביטוח, מנגנון סודי ומבוזר, כזה שלא תלוי במקום ולא באדם. כל 24 שעות הוא היה צריך לאשר שהכל נשאר חסום. אם לא יאשר, המידע יישלח אוטומטית לעיתונות, לרשויות ולאנשים הנכונים. הוא לא תכנן לפרסם אותו, הוא תכנן להישאר בחיים. הוא דאג שהם יבינו שזה קיים. רק רמזים קטנים שנשארו במערכת, מספיק כדי שהם יפחדו. ואז הוא החליט, אלכסיי לקח תיק ועשה את דרכו חזרה לדירה הישנה. הדרך הזאת הרגישה ארוכה יותר מכל השנים שעברו. הרחובות, אותם רחובות. הבניין, אותו בניין. המדרגות עדיין חרקו באותה צורה. אבל אלכסיי כבר לא היה אותו אדם. הוא עמד מול הדלת של אמא שלו, ולא הצליח לדפוק. היד שלו רכפה באוויר. מה אומרים לאמא שחשבה שכבר קברה אותך? איך חוזרים מהמתים? אבל בסוף הוא דפק. פעם אחת, ואז עוד פעם. צעדים איטיים נשמעו מתוך הדירה. הדלת נפתחה.
אירנה עמדה שמה, עם עיניים שכבר שכחו איך להאמין למשהו טוב. היא הסתכלה עליו, בהתחלה בלי להבין, ואז היד שלה עלתה וכיסתה את הפה. אלכסיי! הוא ניסה לחייך. אמא, אני כאן. היא כמעט נפלה, והוא תפס אותה. היא נגעה בפניו בידיים רועדות, כאילו היא בודקת שהוא אמיתי. אמרו לי אני יודע, הוא ענה לה. אמרו לי שאתה... אני יודע, אמא, אני יודע. היא התחילה לבכות, בכי של מישהי שקיבלה בחזרה את כל העולם בבת אחת. הוא חיבק אותה חזק ואמר, סליחה, אמא. והיא רק אחזה בו יותר חזק. רק אל תיעלם שוב, היא אמרה. והוא לא סיפר לה, לא על הכסף, לא על האנשים, לא על הזהויות, לא על כל מה שעשה. והיא לא שאלה, אולי כי פחדה מהתשובה, אולי כי כבר ידעה מספיק. הימים שאחרי היו מוזרים. אלכסיי חזר לחיים פשוטים, אבל שום דבר כבר לא היה פשוט. הוא אכל עם אמא שלו ארוחת ערב חמה, יצא איתה להליכות קצרות ברחוב, ישב איתה מול הטלוויזיה, אבל הוא לא באמת צפה. כל פעם שהייתה שואלת אותו, אתה בסדר? הוא היה עונה לה, עכשיו כן. וכל 24 שעות הוא היה פותח את המחשב, בודק, מאשר וחוסם. שומר על השקט, כי הוא יודע את האמת. אם הוא לא יאשר, המידע יצא, ואם המידע יצא, הם יחפשו אותו. אחרי כמה חודשים, הוא ואמא שלו עזבו את רוסיה. מדינה אחרת, עיר אחרת, שפה אחרת, חיים חדשים. שם אף אחד לא הכיר את אלכסיי פטרוב, ובמובן מסוים, אולי זה היה טוב, כי אלכסיי פטרוב באמת מת. כך לפחות היה כתוב במסמכים. אבל האיש שהמשיך לחיות לא היה בדיוק מישהו אחר. הוא היה משהו בין לבין, לא הילד התמים שהיה, לא הפושע שהם רצו שיהיה, אדם שחי עם סוד, ועם שעון שלא הפסיק לצלצל כל 24 שעות. השנים עברו, הוא למד ליהנות מהדברים הקטנים, הקפה של הבוקר, שיחה עם אמא שלו, גשם על החלון, מהשקט של החיים, אבל בכל לילה, לפני שהיה הולך לישון, הוא היה מסתכל על המסך, לוחץ על האישור היומי, ונזכר במחיר ששילם, לא רק בכסף, אלא בזהות, בחופש, בחיים שהיו יכולים להיות לו. הסיפור של אלכסיי אולי נשמע כמו אגדה אפלה מהאינטרנט, אבל במקומות שונים בעולם, בכל יום, אנשים צעירים עם כישרון גדול, פחד גדול, וחלום קטן לעזור למשפחה שלהם, נמשכים לתוך עולמות שהם לא מבינים, עד שכבר מאוחר מדי. לפעמים, הדרך לגיהנום לא מתחילה מרוע, היא מתחילה מתירוץ קטן, ממחשבה אחת. רק הפעם, זה בסדר אם זה פעם אחת. וזה בדיוק המקום שבו אדם צריך לעצור. כי יש דלתות שכאשר פותחים אותן, לא תמיד אפשר לחזור דרכן חזרה.